אני לא הולך לראות את הילדים שלי חודש, זה הרבה זמן. יש, אבל זה סתם חפירה. לא מאמין לך, מה אין וי-פיי? אז איך אני אשמע מוזיקה? איך שומעים מוזיקה? אני לא מבין. מה, אני צריך לקנות דיסקים? איך אני שומע את הפלייליסט שלי עכשיו בספוטיפיי אם אני רוצה להיות במטוס? איזה קטע הזוי. שם במחשב שלהם? באיזה מחשב שלהם? לא מאמין לך, מה עדיין? אני צריך להוריד את הפלייליסט שלי מה? אני לא מאמין, מה אני צריך להוריד את הפלייליסט שלי כאילו? מה, אנחנו ב-2024 ואין קדמה עם הדברים האלה? אתם רוצים להגיד לי שאין אינטרנט במטוס? יש להם טאבלים שם? מה זה טאבלים? איך זה שאין וואי... אחי, זה הזוי זה שאין וי-פיי בטיסה, מה? יש לך במחשב של הטיסה הכל, יוטיוב, נטפליקס, ספוטיפיי, הכל. אה, כן? נו, אז בסדר, אז מה? מה זה מחשב של הטיסה? מה, זה כאילו במושב יש לי טאבלט במקום... נו, אז פרש, כל עוד יש לי יוטיוב, הכל טוב. שם, שם, זה טיסה למיאמי, ישירה, נראה לי במטוסים כאלה יש. זה לא איזה טיסה לבורגס. אתה עשתה בגיל 14, נו, בחיית רותם, מה אתה עכשיו? טורף. חבר'ה, לשתף את את הלייב הזה, שאנשים יצטרפו לפרופיל הזה, ו... מה זאת אומרת דיסים בווגאס? על מי מדובר? מה, לא ראית שטיו, בי ונומי הציעו איזה שיר שנקרא אמפם, ובסוף זה מסתיים עם זה שהוא והוא זינו אותי או משהו כזה? לא, לא, אין לי מושג. אתה את הטס, כי אמרת גם מחר. אני טס לחודש. אני עדיין הייתי מוריד. לא, אני עדיין יוריד. סיקסטי חתום אצל קול אנד ריי, אחי. סיקסטי עובד נונסטופ שם. כשאתם תראו את האולפן שאני הולך להקליט בו, אתם תבינו. אני הולך להקליט באולפנים של קול אנד ריי, אחי. שכרתי את הדירה שאני נמצא בה, כאילו, הווילה הזאת, זה וילה של קול עצמו, עם אולפן בפנים. האחרון שהקליט שם היה ליל וויין לפני חודשיים, פרנץ' מונטנה לפני 3 חודשים, הקליטו שם את העניינים שלהם. בוקר טוב, בוקר טוב. שוויקסטי, מחר שוויקסטי ניי. וואי, אני כאילו, אני בשוק. נוחת במיאמי באיזה 7:30 בבוקר אצלהם. אני כאילו, what the fuck, הולך לעשות ג'וגינג כשאני נוחת. לא משדרג לשום פרימיום ושום נעליים. עלק, אל תטוס אקונומי. טוב, אני הולך לבזבז $8,000 בשביל לשחק לי אותה איזה... איזה. אני אקפל את הרגליים 14 שעות, הכל טוב. ממש לא אלך לבזבז כסף כמו מטומטם על דברים מיותרים. וואו, קשוח אתה? לא קשוח, אני פשוט לא מבזבז כספים על שטויות. מה זה? ראיתי כמה עולה ביזנס. ביזנס כמעט 20,000 שקל. יאללה, אני פותח עסק ב-20,000 שקל. אתה תפתח גם לייבים ממיאמי, ברור. ליל וויין מתאים בעיניך להופיע בסופרבול? הרבה יותר מתאים מקנדריק למר. יאללה, זה מנו שהוא ההייפ האחרון, אבל כאילו מה הוא ילך יופיע שם עם נאט לייק אס? כי השירים שלו עם כל הכבוד. $99, מה קשור? 800? מה זה קשור? מה... לשדרג לביזנס זה לא $99. פרימיום, אני לא יודע מה זה השטויות האלה, זה לא כזה מעניין אותי. בכיף, אליה. אני מבחינתי שיהיה לי כיסא במעבר, וזה הכל. כיסא באיפה שהדלת. אני 2.6 מטר, ככה או ככה, וזה הכל. לא מעניין אותי כל השאר. מה אתה חושב על השיר יסמין של הפיל הכחול? שיר יפה. מעייף אתה.
מה מעייף? למה אני צריך לבזבז כסף על שטויות? אני לא מבין את הקטע הזה, כאילו, 99 דולר. 99 דולר אני קונה נייק אייר ג'ורדן. אני צריך ללכת לבזבז את זה על כיסא? מה, אני משעמם לי? אני לא מבזבז כסף על שטויות. אתמול לקחתי את הבן שלי למופע סטנדאפ, היינו במופע של רודי סעדה, לקחנו את ריין. צודק לגמרי, אתה פותח עסק בכסף הזה, אני יודע מי ילך שלם את הסכומים האלה. ביזנס תשב באותו כיסא עם עד סנטימטר וחצי לרגליים. וואו, איזה הבדל, יאו. אז יהיה לי איפה ליישר את הרגליים, זה בשביל זה אני אלך לבזבז עוד, לא יודע כמה, 20,000 דולר עולה ביזנס, כל מיני כאלה, איזה מחירים, שבת באיזה טרקלין עם איזה מישהי שתביא לי חטיפי מלפפון וזה, יאללה. אנשים בשביל הפוזה הולכים קונים את הכרטיסים האלה, לא בשביל שום דבר אחר, אף אחד מהם לא איש עסקים ולא שום דבר. כמה עולה הטיסה? הטיסה שלי באזור 1,600 דולר, משהו כזה. בריין? לא קוראים לו בריין, קוראים לו ריין. אשכרה, סקאי 60 וסטטיק באותו אולפן. נראה, סטטיק צריך להגיע, נראה, אנחנו נתקשר אליו משם. עושה את זה בווידאו. ונראה אם הוא יגיע. ראית מה עכשיו הפרויקט של רביבו רוצים לעשות? לשנות השם שלהם לרביבו בשביל שזה יהיה היגיון השם הזה? כי לסולן שלהם קוראים רביב. אז זה הפרויקט של רביבו, לא של רביבו. למי אכפת מה הם רוצים לעשות? כאילו, יש מישהו בעולם הזה שמתעניין בפרויקט של רביבו? אני באמת... זה עדיין טיסה של 14 שעות, זה לא שהביזנס נותן פתאום תנאים של ה... לא הבנתי מה רשמת. אמריתיות? מה זה אמריתיות? תדע לך שגם ביזנס לבן אדם 2-6 לא נותן שום דבר. מה לא טועה? ואחר כך, באפריל, אני נוסע... לווסט קוסט, ללוס אנג'לס, לוס אנג'לס ודלאס ועוד איזה מקום. מה שקובי, את הקרה קצר רגע שאומרת, סטף קרי, בסדר אחי, מי אומר דבר כזה, אחי, איזה שטויות אתה מדבר לקובי, הייתה קריירה קצרה בגלל שהוא מת. אחי, קובי שיחק 20 שנה, איזה שטויות אנשים רושמים בשביל לקבל התייחסות ממני. קריירה קצרה. קליי, גם שיפרוע שיהיה לו קריירה יותר קצרה משל קובי בריינט, אחי, הוא בא מקולג'. איזה שטויות. כן, הולך להיות הרבה, בעזרת השם, בעזרת השם. הרבה אפרסקים, הרבה זה. אורי בא איתי, אורי נוסע איתי ממש שאני חוזר, אנחנו נוסעים לווגאס, הוא בא איתי לטריפ של וגאס, סקרמנטו ודלאס, בטקסס, סליחה. איפה נראה לך מנסות הציים השנה? נמוך יותר משנה שעברה. אנשים סתם אובר-הייפט על אנטוני אדוארדס, אני לא חושב שיהיה לו שנה יותר גדולה מהשנה הקודמת. אני חושב שזה התפוצץ לו כמו בועה בפנים. עדיין יש לו את רודי גובר בקבוצה. בסדר, עדיין, שם זה שפרסקים מכל מיני מדינות. פורטו ריקו,